היי יוטיוב, היי. כאן די גיימינג עם זה גיימינג, ואמרתי את זה כבר 3 פעמים היום ונמאס לי לומר את זה. יופי, שתוק. אז אנחנו היום בסדרת סורווייבל עם כשפויות, פרק אחד חדש, ואם אתם רואים השגנו כבר כמה דברים בגלל שעשינו סרטון אבל הוא נמחק, אז לא נורא, זאת ההתחלה שלנו. ובקיצור, זה כל מה שעשינו, ואנחנו הולכים לשרוד עד לדרקון כנראה, נכון? אז הדרקון, אין לי כוח, עד הווידר. אוקיי, זה הרבה יותר. אז בקיצור, מצטערים שאנחנו ככה על ההתחלה, אבל נמחק הסרטון, אז לא נורא. ואם אני אשמע קצת מוזר, זה כי אני צרוד. וואו, אתה לא יודע מה יש לנו ליד הבית. מה? יכול להיות את החורים הענקים האלה? נו. יש לנו אחד כזה שם. שם איירון ולבה. אני יכול לרדת שם בלי להיפצע. עם הטורנדו מים שלי, אני יורד. אבל יאיר, עכשיו הגיע הזמן למיינינג. מי יעשה מיינינג? אני כבר בתוך המערה המוזרה הזאת. אתה עושה? יש פה מים, אז אני בטורנדו המים שלי. אתה עושה מיינינג או שאתה לא? וואו! למה? אבל אין לי פיקקס וכל זה, אני תקוע פה. אז השקעתי XD. איפה אתה? אנחנו צריכים כשף אדמה. איפה אתה? אני אעזור. אני בתוך החור הענקי הזה. וואו! יש פה מלא איירון וקול. אבל יש עליי מלא עץ, אז אני יכול להכין פה כבר את המשאבים. אז תכין. פיקקס 7, פיקקס... פיקקס עץ קודם. כן, אבן. בקיצור, אתה תמשיך, אני יראה להם טיפה על הכשפות. נקווה שתאהבו את הסדרה הזאת ואל תדאגו, חוץ מזאתי אולי גם עוד יצטרפו, אני עושה עוד סדרות ויאיר לקח לנו את האוכל נכון. ואני מחמם בשר. חמש. אז יאללה, אני מדגים על כשפות תבהיר. וואי, עכשיו אני רק שם לב בכמה ערוצי יוטיוב אני נמצא. ב3. לא בהרבה יותר. חברי הטוב. אז אולי גם מוקי מהמיק, אם מישהו מכיר אותו. הומו. כן, ההומו, יצטרף אלינו, כי אם הוא ירצה בכלל. הוא כרגע, את האמת, הוא יכול להצטרף לשיחה הזאת. את האמת. לא, עכשיו כבר... הוא רק עורך חדשות מיקמק. מי שאוהב חדשות מיקמק בקרוב יעלה. כן, צילמתי איתו. שמתם לב שכל היוטיוברים ביחד לפעמים, דור ויריז עם בקסטר, האלה שעושים את האתגר השבויים, The Login, כאילו הם מכירים אותם. אמיר כהן. אנג'ל גיימינג. כן. זה שכל הזמן מבקש שיער אסי. כן, שיער אסי, לא? איזה שיער אסי? שיער אסי, אבל רק כן, פעם אחת. רק שיש שם מיקמק אני מבקש. כן, אנחנו קצת במיקמק, אבל אנחנו לא כמו הם. מוקי מהמיק סלש חלק הסאבסקרייברים שלי זה מיקמק, בגלל זה אני גם משחק מיקמק כדי לשחק איתם. אני הולך לצלם, כמו שאמרתי בסרטון הראשון, על רבלוקס, מיינקראפט. אני בדרך כלל בלילה הראשון אני לא עושה מיינינג. היום התחלתי עוד אם תרצו, אני אצלם גם GTA סן אנדריאס או משהו כזה. למה סן אנדריאס? למחשב, מה? סתם אני אכניס את הדיסק. את זה תצלם עם פראפס, אוקיי? אוקיי. אבל תצטרך להראות לי עוד פעם איך לרנדר את הסרטון והכל. כן, אתה לא למלך בעריכות. אני רק מתחיל, הערוץ שלי רק עכשיו נפתח. אז בוא נראה, צילמנו... חצי לב! מה? חצי לב יש לי. אל תזוז מהמקום.
לא, אבל יש ליד סקלטון. אני עכשיו תופס אותו בכשפות מים. דם. אסור לך למות. או שאתה הולך לאסוף את כל העצים האלה. וזה לא, כי יש עליי גם... תביא. זה אם דברים. עושים שיפט ארוך. בום של אוויר. 4 זה... 4 זה... 4 עשיתי שם זה... ספיידרים. 5 טל, נראה לי... זה מגן אוויר. טל, אני מת. אתה יודע איפה זה? לא, נראה לי. אולי. 5 זה מגן אוויר. 6 אחד זה כשפות דם. די. בוא איתי. 6 זה לעוף. נו, בוא איתי, לפני שהקליר רגע זה נקה. 7 זה למשוך אנשים אליך. ככה. תודה. הגעתי ליד, לא באמת, הגעתי ליד, הנה הוא. היי. 8 אני יכול לרדת בלי למות. אני לא זוכר עכשיו בדיוק איפה זה, נראה לי קצת זה עליו. תעקוב אחרי... די כבר, טל, אני נשרף. נשבע לך, אני קולע אותך. אז יאללה, בוא נחפש את הדברים שלי העיר, ונראה לי... הנה הם! אל תיגע בהם. נגעתי כבר, מצאתי ספאונר דלק. פליטים. כן, אותו ראיתי כבר. אוי, 2 תגי שם. הרגו אותי, בוא לשם. כמעט הורגים אותי, לב וחצי. נו באמת. מה, אתה לא מת עוד? אבל איך אתה מת? כי אתה אולי הפלת אותי לתוך לבה והיה לי חצי לב שבאתי אליך? טוב, הצלחתי לברוח משם עם הדברים שלי העיר. ועכשיו לברוח מכאן כמה שיותר מהר, לא סקלטון. רגע, אני פה. היי, תביא את הדברים שלי. תביא לי את הדברים שלי. בוא נצא סמק. מכאן, בוא נצא מכאן. תשמע טוב, אתה מביא את לא, הדברים שתוק שלי. יאיר, שתוק, אנחנו עומדים למות, זה. תרגע, יש לי כשפות דם. מה? זה ניתק אותי מהשרק. פליילים. תביא את הדברים שלי כבר. חכה שנצא מכאן, תן לצאת. אין מה. אנחנו אני לא יכול נמות. לצאת גם. תקשיב, אני לא יכול לצאת ואני לא נותן לך להישאר שם עם הדברים שלי. אז מה, תביא. תהרוג אותי. אני לא הורג עוד אותך. רגע יהרוג אותך. תביא את זה. תביא את הדברים שלי. תביא את הדברים שלי ומכניס אותך לרבה ואתה מת. נו, די. בגללך זה מנתק אותי. אז תפסיק. תביא את הדברים שלי וזהו. תן לי לעלות למעלה קודם. אבל איך אני אעלה למעלה? אני הולך להתאבד. כן, מה לא מובן. כן, התאבדות, זו השיטה הכי טובה לשרוד. יש מישהו לא יודע ממה שאמרתי. אל תקפוץ למטה. לא, אני לא אקפוץ, אני יכול לעזור לך עם כשפות דם ולעלות לך למטה. למעלה. חכה, אני שובר בלוק ואז. תעמוד איפה שהמים. אל תרד למטה, אני כבר עוד מעט בחוץ. אתה רואה את השם שלי? הנה, עלה. זהו. אוי, מה? נפלתי! נו, אידיוט. תעלה למעלה. עכשיו אני צריך איכשהו לעלות למעלה. אני תביא לי יורד. פרח. לא, אני זורק לך בלוקים ואת כל הדברים שלך. 2 תגי שם ומיוזיק. אוקיי, את הדברים שלי בבקשה, זה אוכל וכל זה. יאללה, אנחנו צריכים לסיים, אז תגיד ביי ליוטיוב. אוקיי, קודם אני אקבל את כל הדברים ואז אני אגיד ביי. יאללה, ביי יוטיוב, נתראה בפרק הבא. ביי.